אנחנו נחזור ונאמר לכם בוקר טוב. כן, זה לא בוקר פשוט, ואנשים טעונים רגשית, כותבים לנו, תפסיקו להביע את דעתכם, אנחנו בסך הכל מנסים להביא עובדות, לדבר עם אנשים, גם פאולה ואני לא בדיוק באותה הרגשה. קודם כל, זה ששני אנשים לא באותה דעה, זה לא אומר שהם לא יכולים לדבר, והעובדה שיש אנשים שכבר השתכנעו, שאם מישהו חושב אחרת מהם, אין לו מקום, והוא בוגד, והוא נמושה, והוא משתמט, זה משהו שאנחנו לא צריכים לתת לאף אחד לסכסך בין אנשים. בני אדם בעולם יש להם דעות שונות, ואנחנו לא צריכים לדרוס את מי שיש לו דעה שונה מאיתנו, ואנחנו יכולים לנהל שיחה. זה פסיכי שאנחנו לא יכולים לנהל יותר שיחה במדינה הזאת, אז אנחנו מנסים פה לנהל שיח. בימים האחרונים השיחה סביב המחאות גורמת לפילוג לא רק בין מגזרים, אלא מפלגת משפחות. נכנסת בין החברים הכי טובים. השסע החברתי הוא לא רק בכנסת, הוא גם ממש בסלון וסביב שולחן האוכל, ובקבוצות הוואטסאפ המשפחתיות של החברים. אתי וקובי יעקובסון נשואים כבר 57 שנים. חושבים הפוך לגמרי על החקיקה הזאת. כל אחד חושב מה שהוא חושב. הפוך. וגם הילדים לא... כל הילדים איתו. רגע, מה זה איתו? בואו... רגע, רק נגיד שבצד השני של השולחן יושב איתנו טל מזרחי, הוא מוזיקאי, והוא יספר מיד איך החברים הכי טובים שלו לא מדברים איתו, מאז שהוא אמר מה דעתו. בדיוק ככה, ממש. זה הגיע כמעט למכות. הגיע כמעט מה זה, ממש היה על הקצה, ממש הגיע אלימות מילולית הייתה... ומאז גם בוואטסאפ מתעלמים ממך. הוציאו אותי מהקבוצת וואטסאפ המשותפת, ומאז זה נורא נורא עצוב. אז בואו נתחיל איתכם, אנחנו כבר, דרך אגב, כבר דיברנו עם כולכם במהלך התקופה הזאת, התארחתם וסיפרתם על הפערים, אנחנו שוב חוזרים אליכם כדי להבין האם ככל שהתקדמה החקיקה, ככל שמתקדם המשבר בין החלקים של העם, אתם מרגישים גם הבדל אצלכם במשפחה. כי בפעם שעברה שבדקנו איתכם, אמרתם שאתם חושבים אחרת, אבל נשארים חברים טובים. האם בינתיים זה השתנה? האם יש ויכוחים יותר חמורים? לא, הוא התחרד. מה זה התחרד? התחרד, זאת אומרת שהוא נסע מהפכן ככה עם דגל. רגע, בוא נשמע, את יודעת מה? בוא נעשה כלל, כל אחד יספר על עצמו. את תספרי עלייך והוא יספר על עצמו. אני לא מעורבת. מה זה אומר? אני תמכתי בממשלה, ואני נותנת לה לעשות מה שהיא חושבת. כן. אני קטנה בשביל להביע דעה. אני לא מבינה במשפטים, אני לא מבינה בחוקים, אני לא מבינה בשום דבר אבל את מבינה בזכויות אדם. רגע, אל תתווכחי עם האורחת. אני לא מתווכחת, אני שואלת... אל תתווכחי, בואי נשמע אותה. אני שואלת שאלה שאני רוצה, ואתה תשאל איזו שאלה שאתה רוצה, סבבה? אני שואלת אותך אם את מבינה בזכויות אדם. אני מאמינה בזכויות אדם, ואני לא מאמינה שיש ממשלה שתרצה את הזכויות שלי לקחת ממני. כלומר, את סומכת על הממשלה שגם אם היא תעשה חקיקה, היא בחיים לא תיקח לך את הזכויות. היא לא תיקח לי את הזכויות, אפילו אם יהיה עוד קצת דת, ועוד קצת תורה, ועוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. כלומר, מבחינתך לקחת תקציבים מחילונים כדי לתת עוד ילדים, זה לא זכויות, זה לא לקחת זכויות. לא, זה אני נגד. זה את נגד? תראי, אני לא פנאטית. אני לא אומרת שכל מה שהם עושים זה... די כבר, תן לנו לדבר עם אנשים. אני לא אומרת שכל מה שהם עושים זה בסדר, יש לי ביקורת, אבל אני קטנה, אני לא אצא להפגין. אז את אומרת, יש לך ביקורת, אבל את לא חושבת שצריך לצאת להפגין. אני לא חושבת, אני חושבת שאם הם לא יהיו מפגינים, לא יהיה השסע הזה ולא יהיה הקרע הזה. אוקיי. קובי, אתה יושב ושותק, ומה אתה מרגיש כלפי הדברים של אשתך? אני לא מופתע מה שהיא אומרת, משום שאנחנו מנהלים דיונים, ולפעמים גם קצת עוקצים אחד את השני בבית. השקפתי סוציאל דמוקרטית, בכלל לא כמו שלה. מה ההשקפה שלך? סוציאל דמוקרטית. כן, מה אתה מאמין שצריך לקרות עכשיו? כרגע? כן. לפי דעתי צריך לעצור את כל המהלך הזה, להגיד רגע אחת, כי אנחנו ממש כבר על פי תהום. אני הסתכלתי אתמול בטלוויזיה, וגם אני הולך להפגנות. אני מודה ברוב עוונותיי, אפילו היא לוקחת אותי לפעמים. את מסיעה אותו? מסיעה ובאה לאסוף? היא יודעת בדיוק. מדהים. אני מכבדת. והייתי בעזריאלי, והייתי בראשון, והייתי בכל מיני מקומות, ואני הולך להפגנות, ואני לא מתבייש להביע שם את דעתי. אבל איך זה משפיע על היחסים ביניכם? לא משפיע, אין לזה השפעה. לא רבים? איך אתם עושים את זה? שמעו, זה מטורף. וגם הילדים שלנו, הם יודעים בדיוק את העמדות שלנו, ויש לנו בת אחת שגם משתתפת באופן פעיל בהפגנות. אבל תקשיבו, זה מדהים. רגע, היא לא שואלת אותך שאלות כמו פאולה כזה, אמא, איך את יכולה לעשות את זה? לא, אבל מה זה, אבל ליאון, אבל ליאון, מה זה שאלות כמו פאולה? אני שואלת את השאלות, אני רוצה לשמוע את דעתה. אני מנסה לשמוע את דעתה, ואתה כל הזמן אומר לי, די. יש תרעומת בבית צריך לשמוע את הדעות של אנשים. אין שום תרעומת. החיים שלנו מתנהלים כרגיל, כאילו אין שום שינוי. אבל אתי, יש לי שאלה. אבל יש לי שאלה רגע. את אומרת
הבן הזוג שלך וכל הילדים בצד אחד, ואת בצד השני. נכון. זה לא מרגיש לפעמים שכאילו את כזה left out, את כאילו... לא, אני אומרת להם שהם מוסתים ומורלים. למה? למה? כי את לא רואה, אבל את לא רואה מה שאני רואה. מה את רואה? תספר. שאני רואה את הערוץ שלכם. 12. 12. כן. ביום שבת, מהבוקר עד הלילה, כל הזמן דן במהפכות, זה מביא רק תמונות זוועה. מה את חושבת שצריך להיות? מה דעתך? מינון. מה זה אומר? זאת אומרת שזה לא לסקר הכל, אבל לא ככה. כל הזמן. צריך יותר לחם ושעשועים? מה את אומרת? יותר לחם ושעשועים? כאילו לא להראות המציאות? לא. אז מה? התוכנית... מה האלטרנטיבה? הערוץ לא היה אף פעם לחם ושעשועים. אז מה? הוא היה תמיד מסקר את המציאות. כן. אבל המינון, שזה לא יכול להיות שביום שבת, מהבוקר עד חצות, כל הזמן יהיה רק המהפכה ומהפכה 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 ומהפכה. כי את מעדיפה... זה מכעיס אותך. זה לא מכעיס אותי. הנה, למשל, בזה אנחנו מסכימים. את רואה? מה אני אתה גם חושב? כן אומר, אני לא מסתכל על כל זה, אני בורח לערוצים אחרים, רואה סרטים. כי אתה אומר שאתה רוצה לראות, אתה רוצה קצת מנוחה מזה. אני משתתף בזה, אני יודע איך זה מתנהל, אני רואה מה קורה שם, ואחר כך אני רואה את הסיקור, הרבה פעמים א' הוא, תסלחו לי, לא כל כך מתאים למה שקורה בשטח. וב' יש גבול מסוים, אי אפשר לשטוף את המוח של אנשים בצורה בלתי פוסקת 18 שעות ביום. אתם יודעים שיש... אני אשמח שאנשים בפייסבוק יכתבו את דעתם על מה שקובי ואתי אומרים עכשיו. וגם יש הרבה אנשים שמצד אחד אומרים, נמאס כבר לשמוע באמת שכל הזמן החדשות מדברת על זה. מצד שני, יש אנשים אחרים שאומרים, אם אנשים היו יותר מתעניינים בעובדות ובמה שזה אומר, אז אולי המצב היה פה אחרת. אבל אנשים לא מבינים. לא מבינים? 90% מהאנשים שמפגינים, הם לא מבינים למה הם מפגינים. תפעילו להם בוואטסאפ. לא מדויק. לא מדויק. כן, את חושבת? ואלה שלא מפגינים, אבל אלה שלא מפגינים... הם הולכים כמו עדר. נכון, זה מה שאת אבל אני רוצה לשאול חושבת. אותך שאלה. אני לא מסכים איתה בעניין. אתה אני מסכים? בסדר. לא. לא מסכים. לא מסכים. אבל אני זורמת איתך, אני שואלת אותך שאלה. תן לי לשאול שאלות, בסדר? את אומרת, מפגינים כמו עדר, סבבה, אתה לא מסכים, אני דווקא אומרת, אני מסכימה איתך. אלה שלא מפגינים, הם לא כמו עדר שאומרים ששום דבר לא יעזור ולא מתעניינים במה שקורה? לא, זה לא הסיבה הזאת. לא? זה לא מהסיבה הזאת שהם את לא חושבת שיש כאלה שלא מפגינים כי פשוט לא יודעים עד כמה חמורה החקיקה? אני חושבת שהחקיקה לא כל כך חמורה כמו שאתם מתארים אותה. ישבת וקראת אותה? אני קראתי, אבל אין לי שום מידע, אין לי שום ידע מקצועי כדי להבין. הבנתי, אז את אומרת, זה לא שהיא לא חמורה, את פשוט לא מבינה אותה. ואת מסומכת. את חושבת שכל אלה שמפגינים מבינים? מי שמפגין... לא, אם אומרים לך שיהיה לך רע. לא, תשמעי, אני משפטנית, אני עורכת דין. בסדר, אז אני קראתי את זה, אני מבינה, ויש המון עורכי דין ושופטים, ואנשי שב"כ, וראשי מוסד. אז הם כולם לא מבינים למה הם הולכים להפגין? לא, הם מבינים, אבל הם רואים את הצד שלהם. אבל יש גם צד שני שאומר, למה זה כן טוב? למה צריך? בואי רגע נעבור לצד השני, אנחנו מבינים, הוויכוח הזה יכול להתלהב פה בסביב השולחן הזה. דווקא זה אני אשמח לשמוע ממך אחרי זה, למה לדעתך זה כן טוב. אני אשמח לשמוע. אני רוצה לשמוע ממישהו שאומר. קודם נשמע את טל. כן. קודם כל זה מטורף, שהנה עכשיו הם העלו דיון שזה שהוא חושב הפוך ממנה, והיא חושבת הפוך ממנו, והם לא עכשיו התווכחו וזה. זאת אומרת, לא רק זה, היא מסיעה אותו להפגנות. זה מטורף, כאילו, הם חושבים הפוך לגמרי, ואשכרה, כאילו, איך אתם עושים את זה? זה פשוט מטורף. מה קרה אצלך, טל? אצלי המקרה היה שיש לי חברים, בזמנו היו לי חברים, בשירות הצבאי שלי הכרתי 3 חבר'ה שהם הפכו עם הזמן ממש כמו אחים, היינו ממש כמו משפחה, היינו בקשר שהוא קשר יומי, וואטסאפ כל יום, היינו נפגשים לפחות פעם בשבוע, ולפני 4.5 חודשים נפגשנו כהרגלנו, שהמצב עוד היה לוהט ככה, היה כבר את השסע, התחילו לדבר על החקיקה והמחאה התחילה, בדיוק, שכל אחד חשב הפוך. המחאה נמשכת 30 שבועות, כן. ואז היית פה וסיפרת לנו על זה, ועכשיו אנחנו רוצים להתעדכן מה קורה כמה חודשים אחרי. אז זהו, עכשיו אחרי 4.5 חודשים, אני לצערי הרב, המצב מצב כרגע שאנחנו עדיין לא בקשר, עם כל הצעה, ואני ניסיתי לחדש את זה, ניסיתי לדבר איתם. זה כי אתה לא חושב כמוהם? אתה חושב שזה רק בגלל זה? מה עמדתך ומה עמדתם, רק שנבין? בגדול אני בעד, והם נגד. אתה בעד מה? אבל מה? כאילו, בסוף כשאנשים אומרים בכותרות אני בעד ונגד, בסוף מסתבר שיש פחות זה, ניסיתם לדבר? אני אגיד לך את האמת, עכשיו, בגלל שאנחנו היום במצב במדינה, שאם עכשיו, לצורך הדוגמה, אם את נגד ואני בעד, אם אני עכשיו אגיד לך שאני בעד... אם נדבר, אולי נגלה שאנחנו... זהו, אם אנחנו נוכל עכשיו לדבר... אז הנה, בוא ננסה, תראה, בוא ננסה להראות לאנשים איך מנהלים דיון, נגיד, אתה בעד, אני נגד. אז בוא תספר לי, אני רוצה לשמוע. מה בחקיקה מוצא חן בעיניך? בעד מה אתה? בגדול, אני בעד שיהיה שינוי. אז תן לי איזה סעיפים, אני גם בעד שינוי. הנה, אנחנו מצאנו משהו שאנחנו... שנינו בעד שינוי. השינוי הספציפי הזה מוצא חן בעיניך? תן לי סעיף לדוגמה שאתה אוהב. אני אגיד לך את האמת.
אני כן בעד שינוי, שאני רואה מה זה גורם. אבל בוא נדבר כן, גופו רגע, של עניין. בוא נשמע רגע, תשובה. לא, להפך, אנחנו כל הזמן מדברים בכותרות. תן לי משהו שאולי אתה תשכנע אותי, תן לי משהו בחקיקה, את הסעיף, אתה אומר, פאולה, הסעיף הזה הוא טוב, אני בעדו, בואי אני אשכנע אותך גם להיות בעדו, אולי להשתכנע. זו שאלה טובה, יכול להיות שאנחנו פה, אם אני עכשיו אעלה, זה לא בטוח לא, אז מה, מקסימום אני אגיד לך לא מסכימה, זה בדיוק העניין של דיון, למה אנחנו מפחדים? שאתה תגיד, למשל שאתה בעד שנגיד הקואליציה יהיה לה יותר כוח בוועדה למינוי שופטים, ואני אגיד לך שאני נגד, ואז נוכל לדבר בצורה הגיונית. אתה בעד שלקואליציה יהיה יותר כוח מאשר לאופוזיציה בוועדה למינוי... כן? למה? אז בוא תספר לי למה. אני מאמין שיש שינוי, מאמין שהמצב הקיים... אבל מה טוב בזה? שלפוליטיקאים שבשלטון יהיה יותר כוח מאשר לאופוזיציה בבחירת השופטים. למה זה טוב, לדעתך? האמת שזו שאלה... שוב, אני כאילו... לא היית מוכן לזה. אז רגע, בואי, פאולה, רגע, אבל אל... אני אגיד לכם את האמת, פשוט, כשאנחנו מדברים, ועכשיו אני פוגש אותך שאת דעה מנוגדת משלי, אני כאילו עולה לי בראש הסיטואציה שהייתה לי עם החברים, וזה כאילו שזה... אבל תראה, אנחנו מגלים ששנינו דווקא בעד, אני בעד שינוי גם. פשוט השינוי הספציפי הזה, אני לא מבינה איך הוא עוזר. צריך למנות יותר שופטים, שיהיה פחות סחבת בבית המשפט. צריך לשנות את סדרי דין הראיות שהם עדיין מתקופת המנדט. צריך למנות שופטים בצורה יותר מוסמכת ולעשות להם בקרה, ושלא יהיה להם עומס שגורם להם לדיון. צריך לשנות את סדרי הראיות. אבל לגרום לזה שלפוליטיקאים, של הממשלה יהיה יותר כוח, מחר תהיה ממשלה, לצורך העניין, מה שכולם מפחדים, מחר אחמד טיבי יהיה ראש הממשלה. אתה רוצה שיהיה לו כוח להחליט, אתה תהיה באופוזיציה, או מי שאתה בוחר בו, ושלא יהיה לו כוח להגיד כלום? ושרק אחמד טיבי יכול לבחור את כל השופטים? אתה רוצה? אם זה יהיה טוב, אז כנראה שכן. טוב, בוא נחזור רגע אליך. אתה בעצם אומר שהחברים ניתקו איתך קשר. זה קורה הרבה. זה קורה, והיום בכלל עם המצב הם הסבירו לך למה? נורא. פשוט היה פיצוץ באותו ערב, בגלל שהדעה שלי הייתה מנוגדת משלהם. היה ויכוח כזה פוליטי? כן, ויכוח למה אני שואלת את כל השאלה? אבל מה הוויכוח הרי? אם אני באה ואומרת לך, אני אוהבת צבע אדום, ואתה אומר לי, אני אוהבת צבע כחול, אז למה אנחנו צריכים לריב על זה? אתה תגיד, זה כיף לי. המצב היום במדינה, אנחנו במצב שאם עכשיו את לא חושבת כמוני, או ההפך... אבל הנה, ניסינו לנהל דיון. כן, אנחנו... אז אם לא חושבים כמוך... אם אתה עכשיו לא חושב כמוני, אז אתה הופך להיות אוהב שלי. אם אתה לא מסכים איתי, אין לנו על מה לדבר. אנחנו היום במצב שאנחנו לא יכולים לנהל דו-שיח, לנהל דיון, אלא אנחנו ישר מגיעים למצב שהם מתווכחים. אם היית עכשיו פוגש את החברים שלך, אני מבין שהם לא רוצים לפגוש אותך. הוציאו אותך מהחבר'ה. אם אני פוגש אותם עכשיו, מה אתה אומר להם? מה אתה אומר להם? דבר ראשון, לא פותח שום דבר לפוליטיקה, אומר, מה שהיה, היה, וגם אם זה קורה שוב, אנחנו נדע... אתה יכול לפנות אליהם. אם אתה רוצה, יש פה מצלמה, אם אתה רוצה לפנות אליהם, אולי הם יצפו בזה. אולי נעשה סולחה. איך קוראים להם? שמות פרטיים? לא צריך, תפנה. ד', ו', לא משנה, תפנה אליהם. עין מם ורש. עין מם ורש. תפנה אליהם. כן. אם אתם רואים את זה, ואנחנו ניפגש שוב, קודם כל בואו נשים את הדברים האחרונים. אם אתם רואים את זה, אני רוצה להגיד לכם שמה שהיה היה, וגם אם אנחנו ניפגש וננהל דו-שיח על פוליטיקה, ואתם תחשבו הפוך ממני ואני הפוך ממכם, אנחנו נוכל לנהל דיון ולא נגיע לטונים של כללות, של אלימות פיזית. אנחנו נוכל לנהל דו-שיח, ואני באמת פונה ללב שלכם, אם אתם רואים את זה עכשיו, אם אתם רואים אותי, בואו, תדברו איתי, תענו לי להודעה שאני שולח לכם, תענו לי לטלפון, אני באמת מבקש מכם, בואו נחזור לקשר, אל תשכחו את כל התקופות האלה שהיינו ביחד, בגלל דעות פוליטיות אתם שמים את כל מה שהיה כאילו זורקים, אתם שמים עליי איקס, בגלל שאני חושב הפוך ממכם, באמת, אז אם אתם רואים את זה, בבקשה ממכם, תחזרו להיות בקשר, זה לא קל, והמצב היום לא תורם לזה. אז בואו נחזור להיות בקשר, ואולי המקרה הזה יהיה דוגמה לעוד הרבה דוגמאות של מקרים של אנשים שניתקו את הקשר, בין אם זה משפחה, בין אם חברים קרובים, ובואו ניתן דוגמה, תיקחו את זה לקטע... טל, זה מאוד מרגש, ואני חושבת שזה מסר חשוב. זה קריאה להרבה אנשים. זה שאנחנו חושבים אחרת לגבי ועדה למינוי שופטים ולגבי עילת הסבירות, זו לא סיבה לדרוס אנשים, כמו שזה לא סיבה לא להיות בקשר. אפשר ללמוד מאתי וקובי, שהיא מסיעה אותו להפגנות, הוא הולך עם הדגל, חוזר הביתה. וגם עם ה... אתה גם מצפצף? תשמע, זה מחריש אוזניים, דבר על זה, אנשים מהשמיעה שלהם נפגעת. אני בא עם אוזניות. עם אוזניות. פרקים, אבל אלה שעל יד בורחים. חברים, אני חושבת שכולנו יחד, כל האזרחים והאזרחיות צריכים להתאחד ולהגיד לפוליטיקאים, נפלתם על הדור הלא נכון, לא תצליחו לסכסך בינינו. אנחנו לא דור שמסתכסך. הנה, כולם כבר מסכימים פה בשולחן. רוצים שינוי, אבל ביחד. מנותקים
ביחד, בלי למצב שהם מגיעים לוויכוחים. לנהל דיון של פוליטיקה, דיון על פוליטיקה שלא מתווכחים. נכון. יפה, תודה רבה, טל, על התזכורת הזאת. תודה רבה לכם, קובי ואתי. דש לבנות. הטלוויזיה של ישראל. 12